אבל תגידי משהו לאימא לפחות. מה את יודעת את זה באפילו? כן. מה לאימא? מה? איך תשלחי לה את זה? גידי לה, אימא! קר לי, אימא, קחי אותי הביתה! לא, מה את אומרת לה, קר לי, אימא, קחי אותי הביתה, חם לנו ונעים לנו. קפו פה! לא קפו כאן! לא קפו כאן, אנחנו סתם מחוסות. מה? תעשי פרצוף לאימא. לא, את לא שולחת את זה לאימא, את מוכרחה קצת עכשיו. לא, אני לא. כן, כן. תעשי לי דמו לאימא. אין לה תיקים? אינו, תעשי דמו לאימא. תעשי דמו לאימא. עדי, תראי להם. עדי, תראי להם אני מצלמה ביד. עדי, תראי להם. יש לנו 80 ילדות פנות. טוב, תחזיקי. תמשיכי לצלם. תראי להם דמו לאימא. ואין פה אנשים, כי לכולם קר אז הם בורחים.